שלום וברוכים הבאים לפרק מספר 49 של פשוט נדל"ן. אני אב שפינרד, נשוי למגלי ואבא לדקל, מלווה משקיעים בקפטן אינבסט. איתנו היום בכיסא המארח פה נועם שפינרד, אח שלי, מה המצב? בסדר גמור, מה העניינים? אני נועם שפינרד, נשוי לקרן בן 27, גר בירושלים, סטודנט לחשבונאות ומנהל עסקים, ואיתנו גם האורחים היקרים מקבוצת פרופרטים. ספרו על עצמכם. נעים להכיר, אז אם ככה מתחילים פה ביחס למצב הסטטוס המשפחתי. ככה, זה ההתחלה. אז אני חיים ברטוב, עורך דין ומקצועי, נשוי ליפית, אבא לנועם, בלי וו, כמוך. יושבים פה לצידי, אני מרצה באוניברסיטת תל אביב ובכל מיני מכללות נוספות בארץ, לדיני תכנון ובנייה, ליזמות, להשבחת קרקעות, למיסוי מקרקעין בכלל. ומימיני ומשמאלי נמצאים השותפים האהובים והעיקרים שלי, שיספרו על עצמם. טוב, אז אני לירון, בן 35, נשוי לקרין, אשתי האהובה, אבא ללוי הקטן, שהוא בן ממש חודשיים וחצי היום. וואו. כן, הוא ממש שיא התינוק, בשיא שלו עכשיו. שיא תינוקיותו, ואני מלווה משקיעים לרכישת קרקעות בישראל. לא נולדתי ככה, אני מהנדס בניין בהכשרה שלי. עברתי דרך על מנת להגיע למקום שאני נמצא היום. דרך חתחתים, עבדתי הרבה שנים בביצוע. איפשהו לפני כמה שנים עשיתי את ההשקעה הראשונה שלי בקרקעות, דרך חבר משותף שלי ושל חיים, שקוראים לו צחי. צחי בעצם קישר בינינו, והביא אותי ככה לחיים. עשיתי השקעה בקרקע, בלי להבין יותר מדי. היה לי את האומץ אבל לסמוך על צחי, להבין שיש פה, ועל חיים כמובן, היה קר, להבין פה שיש פה השקעה טובה, ובעצם עשיתי את ההשקעה הזאת, ראיתי איך הערך של ההשקעה כל הזמן עולה, עד שהחלטתי פשוט להתעסק בזה. הבנתי שהכסף צריך לעשות כסף, ולא שאנחנו נמכור את הזמן שלנו בתמורה לכסף. פה לשם התגלגלנו, והיום יד ימינו של עורך דין חיים ברטוב פה, שיושב היום מצד ימין שלי. בדרך כלל אנחנו הפוכים, אני צריך לשבת שם. יאללה, בסדר. כיף גדול. רגע, הוא היה קצת צנוע, הוא גם מרצה היום. וואלה. לחופש כלכלי, עצמאות פיננסית, מומחה בהרבה מאוד תחומים בתחום הנדל"ן. אני יכול להגיד שהנסיקה המטאורית של לירון היא השראה ודוגמה לזה שאנשים יכולים לעשות, להגיע לגבהים מדהימים מאוד בזמן מאוד קצר. ואני מאוד שמח על זה שאנחנו עובדים ביחד. אפילו אני יכול להעיד שלירון בא להרצות אצלנו במועדון הנדל"ן, המועדון של הסטודנטים באוניברסיטה העברית. הייתה הרצאה מטורפת, באמת. בחור מטורף. מעבר להשראה ולרצון לעשייה שנתת לכולנו, זה גם הידע המקצועי, כאילו היה פשוט הרצאה פרקטית, מעניינת. מבחינתי זה היה בעיקר זה שאני באתי להרצות לסטודנטים, ואני לא רחוק היום שאני הייתי סטודנט בעצמי, זאת אומרת, מכיר את הראש, מכיר את המטריה, לא באתי בתור איזשהו מנטור גדול שעשה את הקפיצה המטאורית שלו לפני 15 או 20 שנה. אני עשיתי את זה עכשיו, ואני סיימתי להיות סטודנט לפני בערך 6 שנים. זה לא כזה רחוק, ואני באמת מפה גם אציין את נועם, שהוא בעצם יזם, והוא זה שפתח את מועדון המשקיעים הזה בתוך האוניברסיטה, ואני כל כך התחברתי לזה ברגע שנועם פנה אליי ואמר לי על כל המיזם וכל הסיפור הזה. אני התרגשתי, כי אמרתי, איך לא היה את זה אצלי? הייתי יכול להתחיל, אם היה מי שמושך אותי, אם היה את כל ההשראה הזאת, הייתי יכול להתחיל את הדרך שלי הרבה יותר מוקדם, ולהגיע כמה שיותר רחוק, הרבה יותר רחוק. וזה בעצם מה שחשוב פה, להתחיל מוקדם, ואני מאמין שאנחנו עוד נרחיב על זה בהמשך הפרק הזה. תודה. טוב, אני עורך דין ערן רוז, אני נשוי לנטלי, יש לי 4 ילדים. שיילי, נווה, יהל וליבי.
כל החיים, בערך, לא כל החיים, 10 שנים אחרונות, אני עוסק בעריכת דין, 12 שנה. עד שהבנתי יום אחד שנמאס לי להתעסק בריבים של אחרים. זאת אומרת, אני הבנתי שבתוך המקרקעין הכרתי הרבה יזמים, הכרתי את חיים. חיים אנחנו מכירים כבר 15 שנה. את העסקה הראשונה שלי עשיתי בערך לפני 15 שנה עם חיים. עדיין לא נפל לי האסימון אז שזה הדבר. למרות שהרווחת יפה מאוד. הרווחתי מצוין. מצוין, לא רק יפה מאוד. חיים ניסה לדחוף אותי לא פעם ולא פעמיים. אני המשכתי בעריכת דין, במקום המוכר, הבטוח הזה, שאני יודע מה לעשות שם, איך לעשות, ולא עשיתי את הקפיצה הזאת. ואחרי הרבה זמן שהבנתי שדי, די עם ריבים של אחרים, ואני רואה שיזמות, ואני רואה שנדל"ן זה המקום, ואני רואה שזה שאני מעביר אנשים דרך מסוימת, זאת אומרת, אם אני מביא אותם מנקודה א' לנקודה ב', למקום טוב יותר, שמתחילים אם זה דירה, אם זה קרקע, נורא תלוי, אנחנו נדבר על זה ונרחיב, מה נכון ומה לא נכון. עשיתי את הקפיצה הזאת למקום הזה, והתחברתי לחיים. חיים נתן לי דחיפה מאוד גדולה בנושא, וזהו, והיום אני יזם, אני מלווה משקיעים לקרקעות, לדירות, בעיקר קרקעות. מומחה בתחום הנדל"ן, גם בנושא המשפטי. אני בכלל חושב שאנשים שמבינים בכלל מהו הסכם מחר, מהי הערת אזהרה, מהו נסח טאבו במובן המשפטי, המקצועי, איך בכלל לגשת לעסקת מחר, זה כבר יתרון הרבה יותר גדול מאשר אדם מן המניין שלא מכיר. מעבר לסיפור הזה, אני לא התכוונתי עכשיו בוא להתעסק פה במחמאות, אבל ערן היה עסוק מאוד, ולא כי הוא היה יזם כעורך דין, אני אסביר. יש עורכי דין שהם בארבע עמותם נשארים, הוא הקים 4 סניפים, התמחה בחדלות פירעון ובהמשך גם במקרקעין, ומינף את זה לרמה מאוד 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 גבוהה. וכמו שהוא ידע לעשות את הדבר הזה, אז יש לו את היזמות, יש לו את היכולת להגדיל ולעשות גם בתחום הזה של היזמות שלנו. יש כיף לדעתי יותר גדול בלהיות עורך דין יזם, מאשר להיות רק עורך דין שנמצא מהצד. זאת אומרת, זה שמקשקש ולא זה שרק מחתים. והיום הוא בצד שמקשקש. חד משמעית, חד משמעית. אני אשמח רגע, נכנסנו פה ישר בזום אין לכל אחד מאיתנו והסיפורים וההיכרות האישית, ואני ממש, אנחנו נחזור לזה, אבל רגע לעשות מסגרת, אנחנו 49 פרקים של פודקאסט שמדבר על נדל"ן, ולא הגענו למה שנקרא לרצפה, לקרקע שאנחנו יושבים עליה. בסוף זה הבסיס של כל עסקת נדל"ן, בסוף יושבת על איזושהי קרקע. נכון. ואני אשמח רגע שתסבירו לנו, בתור פאנל המומחים פה, מה זה בכלל קרקע, מה זה קרקע בישראל, ככה ממש ממעוף הציפור, ואז באמת נתחיל לדבר על העסקאות, על הדברים שאתם מומחים בהם, אבל ממש רגע בואו נתחיל בבסיס של הבסיס, כי אנחנו באמת רצנו פה הרבה על נדל"ן ועל דירה יחידה ועל מיסוי, וכאילו ממש, כאילו קפצנו מעל הקרקע, מה שנקרא, ועכשיו בואו נוריד אותנו לקרקע. אז בואו נעשה את זה, אני רוצה שכן נחלק את זה לזה שכל אחד מאיתנו ייתן איזושהי בריף, אבל בגדול אני רוצה להסביר את הדבר הפשוט הבא. אני גם התחלתי בתור מתווך דירות, עוד לפני שהייתי עורך דין, והתחלתי בתור משקיע. הייתי קונה הרבה מאוד דירות, אז היה הרבה יותר קל, המחירים בירושלים, ובכלל, אני הייתי מתווך דירות בירושלים, אני יליד ירושלים. אפשר היה לקנות הרבה יותר בקלות דירות. המחירים היו מאוד זולים. אפשר היה לקבל 95% מימון על כל דירה, על הראשונה, השנייה, השלישית, הרביעית והחמישית, כי היה חברת ביטוח שנקראת TMI, כן. וככה אספתי דירות. זאת אומרת, על כל $5,000-4,000 שהיה לי בכיס, הייתי קונה דירה. כשממילא הדייר היה משלם את השכירות, וידעתי שבגיל 55-60, כשאני מסיים את כל המשכנתאות, אני מיליונר. אני לא אוהב להשתמש במילה הזאת, אני בחופש כלכלי. בסדר? אגב, לא כל מיליונר הוא בחופש כלכלי, ויש הרבה אנשים שהם לא מיליונרים, שהם כן בחופש כלכלי. תרצו נדבר גם על זה. אבל ברגע שהזיזו לנו את הגבינה, והמחירים היו הרבה יותר יקרים, וברגע שמס הרכישה השתנה, המימון השתנה, התשואות הם השתנו לגמרי, וכבר לא היה חכם לקנות את הדירות האלה. עכשיו, כל הקטע גם בעולם היזמות, הרי מה זה יזמות? יזמות זה לקחת משהו וליצור משהו חדש. כשאני משקיע, אז אני יכול לשפץ, אם אני קונה משקיע בדירה, אני יכול לשפץ, אני יכול להגדיל מרפסת, אין פה באמת העולם הזה של יזמות. העולם היום בגדול של יזמות, שהוא באמת נוגע בקרקעות, הוא מתחלק לשניים. או בטבעות, שאני קונה מגרשים ואני מייצר איזה משהו, או שאני קונה מגרשים מהמינהל, שהם כבר זמינים לבנייה, או שאני קונה קרקעות פרטיות בטאבו פרטי, של בעלים פרטיים ואני משביח אותם, האם אני יכול להשביח אותם או לא, ואז אני בונה, או התחדשות עירונית.
שזה בעצם תמ"א 38, או התחדשות עירונית בפינוי-בינוי, לפי הלכת שקט וכן הלאה, שבעצם אני עוד פעם עושה עסקת קומבינציה. אני בעצם קונה את הקרקע. כן, אני קונה את הדירה בשביל הקרקע שמתחתיה. בדיוק, אני קונה קרקע, כי הדירה ההרוסה הגמורה הזאת היא בעצם שום דבר וכלום, כי הולכים להרוס אותה בשביל התחדשות עירונית. אז אם אני קונה דירה שלא תעבור התחדשות עירונית, אין לי פה עליית שווי ערך קרקע. ואם אני קונה קרקע שהיא לא יכולה בסוף להגיע לזמינות לבנייה, אין לי עליית שווי ערך קרקע. אז היזמות הגדולה היא באמת בקרקעות. גם אם זה בהתחדשות עירונית, למרות שדיברתי מהר, אני מניח שמי שהקשיב והאזין לי טוב יעשה מקסימום חזרה אחורה, יבין שהכסף נמצא מחלחל בקרקע. זה פעם אחת. אנחנו מתמחים בקרקעות בטאבו פרטי. 93% מהקרקעות במדינת ישראל הן שייכות למינהל מקרקעי ישראל או לרמי. קרן קיימת לישראל שמחזיקה חלק מרמי את הקרקעות. אנחנו לא יכולים לקנות קרקעות כאלה שהן עדיין לא זמינות לבנייה ולקדם אותן. למה? בגלל פסק דין הקשת המזרחית. בשנת 2001 עד 2003 הייתה כאן הלכה משפטית שבעצם באה ואומרת שאם אתה קונה קרקע שהיא של המינהל ואתה רוצה לקדם אותה באופן עצמאי, לא שהמינהל יקדם אותה, גם אם קידמת אותה מבחינה סטטוטורית ומשפטית וטבעית, בסופו של דבר יבוא השמאי של המדינה, יחזיר לך את השווי ערך שלה שהיא חקלאית, ואתה נשאר הוא נשאר עם הקרקע ואתה נשאר, כי אתה לא באמת הבעלים של הקרקע, אתה חוכר את הקרקע. אז אני לא יכול לקדם טבעות כאלה. אני יכול לקנות קרקע כזאת עם מכרז מהמינהל, שמוצאים מכרזים, ולבנות עליהם. יש לי שאלה בנושא הזה, כי אני חושב שזה משהו שרלוונטי עכשיו לעשרות אלפי, אם לא מאות אלפי מילואימניקים שהיו עכשיו... שקיבלו עכשיו איזושהי הטבה מאוד מעניינת. בדיוק. כן. אז אני אחד מהם, וזה מעניין אותי. זה רק קרקעות של המינהל במכרז. מה זה אומר? כאילו, מה ההטבה הזאת נותנת לי, ומה אני יכול לעשות איתה? תראה, קודם כל, אני מאוד שמח על ההטבה הזאת. הרבה... לא התכוונתי לדבר על זה עכשיו, אבל הרמת לי להנחתה, כי אנחנו נמצאים באיזושהי תקופה מאתגרת, נמצאים בתקופה מאתגרת מ-7 לאוקטובר, שהיא נורא מעניינת. אני בכלל חושב שכל הנושא של המחיר למשתכן או דירות בהנחה זה בושה וחרפה. איך יכול להיות? אז אני אגיד לך איך יכול להיות. כי יש אחד שזכה, כי הוא זכה, והרוויח מיליון שקל, או 2 מיליון שקל בראשון לציון או בהרצליה בגליל ים, ויש אחד שלא זכה. עכשיו, יש אחד שהתאמץ... 10 שלא זכו. 10 שלא זכו. יש אחד... 1,000 שלא זכו. 1,000 שלא זכו. על כל אחד. עכשיו, יש אחד שהוא קנה דירה בגיל 25-7, כי הוא התאמץ והבין שהוא צריך להשקיע, והבין עצמאות פיננסית ואני לא יודע מה, ומצא דירה, והלך, עשה סקר שוק הון, אני לא יודע מה, ואז הוא כבר לא יכול להיכנס למחיר למשתכן, ועוד לא רק שהוא לא יכול להיכנס למחיר למשתכן, גם אם הוא יתחתן, אשתו והוא לא יכולים להיכנס למחיר למשתכן, כי הוא כבר ביטל את הזכות שלו להיכנס למחיר למשתכן. עכשיו אני אומר, אם כבר עשית הנחה של 10 מיליארד שקל שחילקת ל-X דירות, וחלק זכו וחלק לא, תחלק את 10 מיליארד שקל האלה בין כולם. אל תחלק את זה זכה ב2 מיליון וזה לא. וזה לא יזכה, יש לי חבר שמחכה כבר על הגדר, שלומי, לא נגיד את השם משפחה. שאר החברים זכו, חלק קנו דירות לפני, לא יודע מה. הוא כבר עם ה-300-400 אלף שקל שיש לו, כבר לא יכול לעשות כלום. כי הוא חיכה כל הזמן, חיכה לגודו, יש מחזמר, לחכות לגודו, זה לחכות לקדוש ברוך הוא, גוד, אלוהים. אז הוא לא הצליח. אז הנושא הזה, אני לא אוהב אותו. מעבר לזה, זה גם קצת מעוות את המחירים. לגמרי. בסוף בניין שלם, או כמה בניינים בתוך השכונה, נמכרו במחיר, בוא נגיד, ב-80% מהמחיר, או ב-20% מתחת למחיר השוק, או איך שלא תקרא לזה. אפילו 60%. זה מחיר השוק. נכון. זה נהיה מחיר השוק. ואז כל השאר יוצאים פריירים. חד משמעית, מי שקנה יקר. כן, כן. א', זה נכון. ב', בואו גם... נסביר שבעצם כל המחיר למשתכן הזה, זה בעצם שבאה המדינה ועשתה מחיר זול יותר לקרקע. הרי היא באה והחליטה שהיא מספסרת את הקרקע שלה של המינהל במחיר זול לפרויקט מסוים. אז אדם שלא יכול להיכנס לדבר הזה, ממילא משלם הרבה יותר. עכשיו גם אין פה עניין, חוץ מזה שאתה בן 30. אבל דיברנו רק על הלמעלה. כלומר, אם אתה מסתכל על בן אדם פרטנית, יכול להיות שזה באמת משתלם להירשם ל... חד משמעית. קודם כל, דירה בהנחה היום זה לא מה שהיה מחיר למשתכן, זה הרבה פחות רווחי. לא ניכנס לזה, אנחנו באנו לדבר על קרקעות, ולא באנו לדבר על מחיר למטרה. אבל זה, שוב פעם, ככל וזכית, לא זכית, אתה ממתין על הגדר, ושם הבעיה. בדיוק. כי אתה ממתין על הגדר, הכסף שיש לך נשאר אותו כסף, אתה לא יכול לקנות כלום אחרי זה, כי חיכית 5 שנים, וה-300,000 שקל שהיו לך כבר לא שווים הרבה היום. ואז אתה נכנס שוב ללופ הזה שאתה על הגדר, ולא עשית את הצעד.
דבר אחד, אני מסכים עם כל מה שאמרת, דבר אחד אני לא מסכים איתך. אמרת שלא נדבר על דירה בהנחה, ואני אומר שכן נדבר על דירה בהנחה. מסכימים. אני אגיד לך מה אני מציע שנעשה. שנמצא את ההזדמנות, כי אנחנו 3 חודשים מנסים למצוא את ההזדמנות להגיע לפרק 49, אז אנחנו נעשה עוד פודקאסט, פרק 54, ונדבר גם על מחיר המטרה ומחיר למשתכן. לא הבנת אותי. שריינו פרק 54. דירה בהנחה לא אפשר רק להגריל. הוא מסביר איך עושים דירה בהנחה בדרך של קרקעות פרטיות, ועל זה גם אנחנו נרחיב. אפשר גם להגיד דירות בהנחה. דירה בהנחה הרי בהגרלה זה רק פעם אחת זוכים, נכון? אפשר לעשות את זה כמה פעמים, אם זה לא בהגרלה. נכון. הוא עשה ספוילר למה אנחנו הולכים לדבר. אני רק אסביר על הקרקעות והוא יסביר על זה, וגם ערן אני רוצה שיסביר על כמה דברים אחרים שחשוב לי שיסבירו. אז בגדול אנחנו לא יכולים להתעסק ב-93% קרקעות האלה. אנחנו יכולים להתעסק רק ב-7% שהוא קרקעות בטאבו פרטי. מה זה טאבו פרטי? טאבו פרטי זה כשאני מוציא נסח טאבו. מה זה נסח טאבו? תעודת הזהות של הנכס. אז לא רק לדירות יש נסח טאבו, בדירות יש גוש חלקה ותת חלקה. יש גם דירות שהן במושה, כמו התקווה, שכונת התקווה בתל אביב, עדיין אין תת חלקה לדירות, אבל ברוב הדירות יש גוש חלקה ותת חלקה. בקרקעות יש רק גוש וחלקה. עכשיו, בשביל לדעת אם היא קרקע של המינהל, או קרקע בבעלות פרטית, אני מוציא את הנסח טאבו, ואני רואה אם יש שם פרטי, או חכירה של בן אדם מסוים. אם זה חכירה של מינהל מקרקעי ישראל, אני לא נוגע בקרקע הזאת, כי אני לא יכול לקדם אותה. כי גם אני אקדם אותה, אני בסוף אקבל את הערך שלה כאילו היא חקלאית, והמדינה תרוויח את כל הקידום שלי. הקרקעות הפרטיות שהן 7%, אלה מה שמעניין אותנו. אבל מתוך ה7%, גם אז הן מחולקות ל3 סוגים. לירוקות, לצהובות ולכתומות. קרקע חקלאית, שזה בערך 2.8-2.9% הירוק, לא מעניין אותי. למה הן לא מעניינות אותי? כי אני לא יכול להשפיע על התוכן. הן לא בשום תהליך סטטוטורי, משפטי, תכנוני, שאני בכלל יכול להתעסק בהם. אז אני לא קונה משהו שאני לא יכול לעשות לו עלייה. זה משהו שאני יודע לבדוק בנסח טאבו או שזה... לא בנסח טאבו, אתה בודק, על ידי זה, אנחנו אגב עושים מאוד מאוד בית ספר לנדל"ן, שילמד את זה, יש לנו הרבה מאוד פודקאסטים שמלמדים את הדבר הזה, נורא קל להסתכל בהוראות תוכנית כוללניות, אם יש תוכנית מתאר, קווים כחולים, כאילו איפה אני, תן לי את האתר שאני יכול לבדוק את זה, אם יש אתר כזה. פרופרטים נדל"ן, חיים ברטוב באנגלית. פרופרטים co.il, אתה אומר. כן, propertim.co.il, או ביוטיוב, ערוץ יוטיוב שלנו. פרופרטים, לירון קמאו, ערן רוז, אתם תלמדו הרבה, אנחנו עושים הרבה מאוד ערבי נדל"ן, הרבה סיורי משקיעים, הרבה כנסים, אני פרשן לענייני נדל"ן בערוץ 14, כל הסטודנטים שלנו לומדים את זה. יש המון פודקאסטים שלנו בנושא הזה, מאוד חשוב שאנשים יבינו מה לא לקנות. קרקע חקלאית זאת קרקע שאין עליה שום אופק תכנוני, ואנחנו לא עושים את הדבר הזה. הבעיה עם הקרקעות האלה זה בעיקר הזמן. זאת אומרת, הקרקעות שאנחנו שומעים, אנשים בטח שומעים פרק בפודקאסט על קרקעות, מה זה קרקעות? זה הדבר הזה ש50 שנה לא קרה כלום, לכל אחד יש את הסבא הזה שקנה קרקע בחדרה, ועד היום היא... שזה בדיוק... לנו יש. גם לנו יש סבא כזה. בחדרה? כן, קנה... מה הגוש והחלקה? תביא. אולי זה שווה משהו, אני אקנה מכם. יאללה, תבדוק את זה, וואלה, בינתיים יש שם אני פרדס. יודע להגיד לי? אני יכול לבדוק, אתה לא מבין, אני רעב לדעת גוש חלקה. כן. אני הדלקתי. בינתיים יש שם תפוזים, במיץ תפוזים אתה יכול לקבל. אז בוא נגיד שאם זה תפוזים, זה לא רחוק מחדרה לדלת 800, זה ליד פרדסי רייכמן. בסדר, זה יכול להיות מקום טוב. אוקיי, אנחנו נדבר על זה אחר כך. אוקיי, אז כן, נכון, אמרת הקרקעות האלה שמתייבשות להם בשמש. אני רק אחבר למה שחיים אמר. חיים אמר 2.8 או 2.9% מתוך ה7% שדיברנו, קרקעות פרטיות, זה קרקעות בעצם שהן חקלאיות, אין להם אופק תכנוני, לא יודע מתי, אם בכלל יהיה 50 שנה, אולי 100 שנה, אולי לא בכלל, לא מעניין, לא מתעסקים בזה. ואלה באמת הפרסומות האלה שקופצות לי בפייסבוק, קרקע ב-150,000 שקל, או... חד משמעית. דברים כאלה שאני מעדיף... אני וערן עורכי דין, אני גם מתכנן ערים, אבל עזוב את זה רגע. אתה יודע, אנחנו בשביל להיות... הרישיון הזה, או הוא רישיון מהנדס שלו, לא משנה, רישיון... לקח לנו הרבה מאוד זמן להגיע אליו. במדינות מתוקנות, במדינות ה-OECD, אם זה ארצות הברית ומדינות העולם המערבי באירופה, אירופה המערבית, יש רגולציה שרק עורכי דין יכולים להתעסק בטבעות, או גם, לא יודע אם אתם יודעים, אבל גם במדינות אחרות בעולם המערבי יש התחדשות עירונית. זה לא תמ"א 38, זה לא חיזוק מפני רעידות אדמה, או ממ"דים וכן הלאה, אבל יש את הדבר הזה של נכסים בשימור, הבאהאוס וכן הלאה. אין רגולציה בארץ שכל סוחר יכול לקנות קרקע, גם חקלאית, לפרסם, להביא תקן 22, שמאי. אגב, האחריות היא לא על החברה, אלא על השמאי. זאת אומרת, אם לא הבנת שהשמאי נכון, או הקרקע אין עליה שום אופק, והוא כתב שיש על האופק, אתה יכול לתבוע את הביטוח של השמאי. אבל אתה לא יכול לתבוע את החברה. אגב, הוא לא חל על החברה.
אבל באופן עקרוני, הנושא הזה הוא ללא רגולציה. ולצערי הרב, אנחנו אנשי מקצוע, אנחנו לא באנו אנחנו לא סוחרים. אנחנו אנשי מקצוע, אנחנו מקדמים את הטבעות האלה, אנחנו בוועדות, אנחנו בהתנגדויות, אנחנו בהתאמות, אנחנו נלחמים על כל זכות בנייה שאנחנו יכולים לבנות על הקרקע, משתדלים להקטין את ההפקעות, משתדלים להיות יצירתיים בטבלאות איחוד וחלוקה כמה שאפשר, קונים מקסימום את הקרקעות הצהובות האמיתיות שיש עליהן את ההיתכנות האמיתית כדי לקדם את הפרויקטים. רגע, אמרנו פה הרבה מילים קשות לעיכול. לפני שאני אכנס לזה, מה שאני רוצה להגיד, זה שיש, החברות המסחריות האלה שאתה רואה, אלה הרבה פעמים חברות שזה בסדר, אני לא נכנס לשמות וכאלה, אבל אני לא רואה אותם בחיים, או לא ראיתי פרויקטים שבאמת הגיעו הלכה למעשה לסוף הדרך, לבניינים, או לזה שהם מכרו את הקרקעות האלה כזמינות לבנייה, ליזמים גדולים שיבנו עליהם. וזה ההבדל הגדול בין חברות מסחריות לבין אנשי מקצוע. אתה מבין, אתה חס ושלום, בן אדם לא מרגיש טוב, הוא הולך לרופא. הוא יכול ללכת לאיזה הילר, אני לא יודע, אני לא נכנס, אתה יודע, לא זה, אבל בסוף אנשים לומדים את המקצועות האלה, ולצערי הרב, במדינת ישראל אין חוקה, יש רק 2 חוקי יסוד, חופש העיסוק וכבוד האדם וחירותו, וחופש העיסוק הוא זה שכל אחד יכול לקנות קרקע ולמכור אותה למיליון איש באיזה מחיר שהוא רוצה. לדעתי, בסוף תהיה כאן רגולציה, אוקיי? כבר לאט לאט אתה רואה שקם, אני סגן ראש איגוד הנדל"ן הישראלי, וזה קם כאן איזשהו איגוד, בעיקר במגרשים, בעיקר בקרקעות וכן הלאה. אנשי מקצוע צריכים להתעסק בתחום הזה, שמאים, עורכי דין, אנשי תכנון, מהנדסים, שבסוף עושים את העבודה הזאת כמו שצריך. אז זה בעצם אחד מהסיכונים, האנשי מקצוע. כלומר... לא, זה אחד מהפתרונות. בדיוק. הסיכונים שאתה באמת הולך וקונה עם חברות מסחריות כאלה ואחרות, ובעצם, מה יש לנו בקרקע? מה הפחד הגדול מקרקע? שיש לי איזה אי-ודאות, כי אני לא באמת יודע. עכשיו, שאתה מגיע למקום שמסבירים לך איפה הקרקע, ושאתה יכול לסמוך עליו, ויש אנשי מקצוע שיודעים לקדם את הקרקע, זה בדיוק המקום שבו אני רוצה להיות, אוקיי? אז כשאתה מגיע לחברה מסחרית, ובוא תמכור, והנה, ויכול להגיד לך, התקשרו אליי לפני שבוע, מחברה כזאת, אני חושב, קרקע, אם אני לא טועה, ליד גדרה. מתחם 8. התקשרו אליי היום על זה. כן. בקיצור, התקשרו אליי, ואז אמרתי, אוקיי, בסדר, אני רוצה לשמוע. תגידי לי, מה הסטטוס של הקרקע? אתה מקבל חלק. אמרתי לה, מה הסטטוס של הקרקע? בואי תגיד איפה אני נמצא. הקרקע חקלאית, הקרקע עברה ועדה מקומית, הגיעה לוועדה מקומית, יש תוכנית מפורטת, את יודעת לפרט לי על מה? לא, תגיע, זה 100,000 שקל. אמרתי לה, תודה רבה. ממש תודה. וזה מה שקורה לאנשים. אז אוקיי, זאת נורא אדומה למי שלא יודע לענות לי. נכון. אחד לא יודעים לענות לי. סתם זורקים לי מחיר נורא זול, בלי להבין... מפתה. בדיוק, מפתה אותי, כי הרי דירה ב100,000 שקל אני לא אקנה, אבל קרקע שאולי יהיה לי זכות, אז כן, אני ארוץ לשם. אז אולי נחזור למונחים, כי עוד פעם זרקנו כל מיני מילים. היינו ב4% שכן מעניינים אותנו. לא. רגע. ה7% מחולקים לכמעט שליש קרקעות חקלאיות, שליש קרקעות צהובות, ובערך עוד 2.6-7% קרקעות צהובות, ועוד בערך 2% שהן כבר מתוך הירוקות, שהן זמינות כבר לבנייה. אבל אני לא אקנה קרקע זמינה לבנייה, כי אני לא עושה כסף רק מבנייה. למרות שאפשר לעשות כסף רק מבנייה, אבל זה לא באמת מה שמעניין אותי. כמשקיע בא לי להרוויח מהשתיל האמיתי, שאני יכול להפוך אותו לעץ מניב פירות. אז בערך 2.6-7% אלה הקרקעות הצהובות, שגם בהן צריך להבין טוב מאוד איזה לקנות ואיזה כמות לקנות. ויאללה, אולי לירון יסביר קצת על הקרקעות הצהובות. אני שנייה רגע לפני שאנחנו נכנסים לקרקעות הצהובות, כי זה באמת מעניין, אבל אני אשמח רגע לחזור לך, ערן, ולשאול, מתקשרים אליי מחר, וזה קורה, כמו שהבנו, לכולנו. נכון. איזה שאלה אני צריך לשאול? וכאילו אמרת, רגע, מה הסטטוס שלה? תן לי עוד כמה שאלות של אסים, שכל מי שמאזין לנו עכשיו ידע להגיד, אוקיי, זה שאלות שאני הולך לשאול, אם הם יודעים לענות לי, הם עברו, אם הם לא יודעים, אני מנתק את הטלפון ואומר תודה רבה. כאילו, תנו לי את הקצה חוט שככה יעזור לאנשים. לדעתי, רן, זה ממש כאילו... עונה ביחד, זאת אומרת. זה ביחד, זה אותו דבר, כאילו, לגבי הקרקעות הצהובות, אז פשוט קח את זה מפה ותסביר. אני אגיד איזה שאלות, כי זה ממש מתקשר. אוקיי, אני אגיד איזה שאלות, אני חושב. שאלה ראשונה זה באמת, אמרתי, מה הסטטוס של הקרקע? ומה זה הסטטוס של הקרקע? יש לנו קרקע חקלאית, צהובה, ונגיד היא כבר... עם היתר בנייה, אפשר לבנות עליה. בדרך, עם זמינה, סליחה, לבנייה. בדרך יש לנו המון נקודות, אוקיי? ואנחנו צריכים לפחות שהיא תעבור, אנחנו מדברים על, יש לנו
ועדה ארצית, ועדה מחוזית, ועדה מקומית. ברגע שהיא עוברת ועדה מקומית, היא עברה איזשהו תהליך. זאת אומרת, הוועדה המקומית בסוף. לא בסוף. אז תעשה את הסדר, יש לי, הסדר הוא... התחדשות עירונית אני יכול לשרוק, אבל זה נגיד דווקא מעניין אותי. זה נורא ארוך, יש המון דגלים, אנחנו קוראים לזה דגלים שחיים שם אפילו בדרך, יש תהליך השבחת טבעית. בעיקרון מה שיש להגיד זה שהקרקע היא צהובה בתמ"א 35, היא הפכה להיות צהובה, פורסמה למתן תוקף, בארצית זה עדיין לא מעניין אותי. יש אנשים שמוכרים קרקעות צהובות, אבל זה צהובה בארצית, זה עדיין לא מעניין אותי. קרקע צהובה גם במחוזית, שהיא כבר בשלב עוד יותר, קנה מידה יותר נמוך, מלמעלה למטה. כבר מתחילה לעניין אותי, אבל עדיין לא. קרקע צהובה בוועדה המקומית, כמו שערן אמר, זאת אומרת שהיא כבר צהובה בארצית, צהובה במחוזית וצהובה במקומית, בעיר עצמה, אז היא כבר מתחילה מאוד מאוד לעניין אותי. כי כל קרקע צהובה בוועדה המקומית היא בוודאי צהובה במחוזית, ועוד יותר היא בוודאי צהובה בארצית, אבל לא כל קרקע צהובה בארצית, אולי היא חקלאית במקומית. כן. ואז אין לי את היכולת לקבל ודאות שאנחנו נוכל לקדם אותה בהמשך הדרך. אז כמו שהוא בא ואמר, צהובה בארצית זה אחלה, זה עדיין לא מספיק, צהובה במקומית זה אחלה, זה עדיין לא מספיק, צהובה במקומית, או פה מתחיל לעניין אותנו. רק אני אשאל למי שלא מבין את המונחים צהובה. צהובה זה אומר שהיא מאושרת בוועדה? זה אומר שהיא פורסמה למתן תוקף בוועדה הספציפית. אם היא צהובה בארצית, היא פורסמה למתן תוקף בתמ"א תוכנית מתאר ארצית 35. יש לנו 70 תוכניות מתאר ארציות במדינת ישראל. אתם מכירים את תמ"א 38, יש תמ"א 36 שמתעסקת בקווי סלולרי, תמ"א 70 שמתעסקת בתחבורה, איפה יהיו רכבות, ותמ"א 35 מתעסקת בקרקעות הפרטיות במדינת ישראל, ואיזה קרקעות בסוף יהיה מגורים עליהן, מסחר עליהן, עירוב שימושים עליהן, וכן הלאה. אז כמו שערן אמר, ואמר בצורה מאוד יפה, כשאני בא לדעת בכלל, אם מציעים לי קרקע, אז א', אם אני קונה קרקע שהיא של המינהל, או היא קרקע פרטית. אם היא קרקע מינהל, אני לא מתעסק איתה בכלל. כמשקיע, כלקוח פרטי. אם הקרקע היא ירוקה או צהובה, ירוקה לא מעניין אותי. אם היא צהובה, אבל היא רק צהובה בארצית, זה גם לא מעניין אותי. אם היא צהובה במחוזית ובארצית, זה גם לא מעניין אותי. אם היא צהובה במקומית, במחוזית ובארצית, רק אז אולי... בא לי להגיד חד גדיה עכשיו. חד גדיה. חד גדיה. זה ממש חד גדיה. זה ממש אוקיי, אז אני חוזר אליך, באמת התחלת להסביר קרקע צהובה במקומית. תמשיך משם. יפה. אז יופי, נניח שעברנו, סימנו וי על הדבר הזה, הקרקע עברה בעצם את האישור בוועדה המקומית, צהובה בוועדה המקומית, האם זה מספיק לי? התשובה היא לא. נניח באמת שנותנים לי איזושהי קרקע שהיא כזאת, אני צריך לדעת איזה גודל של קרקע אני קונה, אוקיי? יש איזשהו פרמטר בוועדה שנקבע בתוכנית המתאר המקומית, שנקרא צפיפות. הצפיפות המינימלית של יחידות הדיור שיהיו באותה שכונה. מה זה צפיפות? צפיפות זה בעצם כמה יחידות, כמה דירות ייבנו לי פר דונם באותה שכונה, אוקיי? למשל, אם יש לי שכונה של 1,000 דונם, שמתכננים לי עליה 5,000 דירות, זאת אומרת שאני מבין שעל כל דונם בממוצע יהיו לי 5 דירות, אוקיי? אז אם יש לי צפיפות כזאת של 5 יחידות לדונם, אני לוקח דונם, מחלק אותו ל5 חתיכות, דונם זה 1,000 מטר, אם חילקתי אותו ב5, אני בעצם מגיע למספר של 200 מטר, בשביל זכות לדירה. אם מישהו איזה משווק בא, ומציע לי איזה 100 מטר בתוך התוכנית, ואני רואה בדוח שמאי, אותו דוח שמקודם חיים הזכיר אותו, דוח שמאי לפי תקן 22, שאני גם אתן על זה איזושהי מילה, מה זה בכלל דוח שמאי לפי תקן 22? זה איזשהו תקן שבא לעשות סדר בכל הנושא הזה של הקרקעות, שעל כל משווק וכל יזם שעכשיו משווק קרקעות לאנשים פרטיים או לא פרטיים, חייב להראות את הדוח הזה. זה בעצם איזשהו דוח שעושה סדר מה המצב התכנוני של הקרקע, מה המצב המשפטי, איזה ועדות היא עברה, אם היא רק עברה ארצית או עברה מחוזית או עברה מקומית, או יש עוד כמה שלבים גם לאחר מכן, ובעצם מה המחיר שלה. מה המחיר שלה כזמינה כבר לבנייה, אוקיי? השמאי בעצם לוקח את הקרקעות זמינות אחרות לבנייה באזור, ויודע בעצם כמה היא תהיה שווה כשהיא תהיה זמינה. הוא מסתכל, בוא נגיד כמה אחוז היא עברה של תכנון, אוקיי? ונגיד שהיא עברה 50% מהתכנון שלה, אז פחות או יותר היא תהיה שווה 50% מהמחיר שלה.
פחות או יותר, יש עוד כמה פרמטרים שמרכיבים כמובן את המחיר, ואז הוא נותן את הערכה השמאית שלו, כמה הקרקע צריכה לעלות, וזה צריך להיות תואם למה שהמשווק משווק. זאת אומרת שאם אנחנו קונים לא 200 מטר, אלא 100 מטר, כשאנחנו צריכים 200 מטר בשביל קרקע, אז אני לא באמת יש לי יחידת הבית לדירה. יפה. עכשיו, זה לא אומר שהדירה תהיה 200 מטר, אם יש לי קרקע של 200 מטר, כי יש לי הפקעות. עכשיו, האנשים חושבים שההפקעות יכולות להיות עד 40%, כי כביכול החוק אומר 40%, זה לא נכון. הפסיקה מראה גם שיש לפעמים 60% הפקעות. מה זה הפקעות בכלל? הפקעות זה אומר שאני צריך לשים בשכונה חדשה, בשכונת מגורים חדשה, בתי ספר, גני ילדים, פארקים, מדרכות, שצ"פ, שטח ציבורי, שפ"פים, ובסוף דונם ברוטו, כשהוא לא זמין לבנייה, הוא שווה הרבה פחות מ-600 מטר זכויות בנייה שנותנים לי לבנות עליהם. אבל אי אפשר לייצר שכונה מבלי שיהיה לי את כל המערך השירותי, הקהילתי, שאני צריך. אגב, לפעמים הפקעות זה דבר מעולה. לפעמים יש לי 50-60% הפקעות, אבל אני מקבל שכונות מדהימות. מי שמכיר את הרבה מאוד שכונות חדשות היום, מי שמכיר את שכונת הפארק בחדרה, או שכונת נט 600 בנתניה, או שכונות כאלה ואחרות חדשות בראשון, כמו מתחם האלף, מי שמכיר, שזאת הולכת להיות שכונה עם פארק עצום. או בכלל, תשימו לב גם על שכונות ישנות שהיו באם המושבות בפתח תקווה, יש שכונה עם בתי ספר, צופים, נוער עובד, מרכזים קהילתיים, שבעצם נותנים שירותים מאוד מאוד טובים. גני ילדים, ובגלל זה האנשים רצו לעבור לגור שם. השכונות האלה, אגב, אם תשימו לב, הן הרבה יותר מבוקשות משכונות ישנות, שעושים עליהן שתי וערב, בניינים של התחדשות עירונית. כי בעצם השירותים עדיין של אותם שכונות הן הרבה יותר ישנות ופחות חדשות ביחס לקפסיטי שלהן. ולכן נניח פתח תקווה הישנה היא הרבה פחות יקרה מכפר גנים או מהם המושבות, למרות שהמרכז הוא שם. כי השירותים הקהילתיים, בתי כנסת, מקוואות, whatever, שמקבלות השכונות החדשות, אם תכננו אותם נכון, ביחס להפקעות, הן הרבה יותר מעניינות. אז אם רגע לסכם את כל מה שאמרתם במשפטים האחרונים למילים של בן אדם כמוני, שמנסה להבין את זה מהצד, אז בסופו של דבר אני חייב לדעת כמה שטח אני קונה בתוך אותו פרויקט, כי יכול לצאת מצב שאם אני לא קונה, לצורך הדוגמה הקודמת שלנו, את אותם 200 מטר, אלא פחות מזה, למשל 100 מטר, אני בכלל לא תהיה לי זכות לדירה בהמשך, אלא אני אתקע עם פשוט קרקע שמישהו יצטרך לקנות ממני. בדיוק, כי זה פירוק שיתוף. אבל אתה יודע מה, יש עוד מצב הפוך. כשאנחנו מוכרים, אנחנו מוכרים זכות לדירה בוודאות של 100%, אבל אנחנו גם עובדים על הגדלת הצפויות, ותכף ערן יספר מה זה הגדלת הצפויות, וזה אומר גם מה יישאר לך. כן. מה זה אומר אם אתה נשאר עם יותר מיחידה אחת? כי אצלנו אין דילון של זכויות. זאת אומרת, אם יהיה לי 250 מטר... לא, אם קנית 200 מטר, ובסוף הצלחנו להביא את הקרקע, כמו שלירון אמר, יש לנו תהליכים שאנחנו עושים, ובסוף 100 מטר יספיק לך, אז יש לך 2 יחידות. כלומר, יכול להיות שישימו פחות יחידות על כל דונם, זאת אומרת, במקום 5 יחידות לדונם, יותר יחידות. יהיה לך 10 יחידות לדונם. ואז מה זה אומר, ערן? בעצם אנחנו מגדילים את הצפיפות. מה שאם לירון אמר מקודם, ש1 ל5, אז נגיד והצלחנו לעשות את זה 1 ל10. זאת אומרת שהכפלנו. מה זה הצלחנו? רגע, תסביר, כאילו... במקום 5 יחידות לדונם. לא, זה אני ברור לי, אבל מה העבודה מאחורי הקלעים? מה זה הצלחנו? אני רוצה להתקשר עכשיו, תגדילו לי את ה... זה לא עובד ככה, יש פה תהליך, ברור. אז בעצם בוועדות עצמם, ובכל מה שחיים אמר מקודם, שיש אנשי מקצוע שמקדמים את זה, זה חלק מהסודות המקצועיים שלנו בדיוק, ששם בעצם הדחיפה מול העירייה, מול מי שנותן את ההגדלה, בעצם להגיע למצב שבו גם עם הקרקע, אם אנחנו כדי להשביח אותה, נצטרך עוד קצת זמן, אבל בסופו של דבר הקבוצה תרוויח, ומה זה הקבוצה תרוויח? אם היה לך זכות, אם היה לנו על דונם, יש נגיד 1 ל7, אוקיי? זאת אומרת, אנחנו חלקים את זה, לכל אחד יש 143 מטר. ופתאום נהיה 1 ל10. כי הצלחנו באמת להגדיל את הצפיפות. עכשיו, מה שאנחנו עושים, אנחנו לא מדללים זכויות. לא לוקחים את הזכויות האלה, אלא כל הקבוצה מקבלת כל אחד יותר ממה שהיה לך, 143, עכשיו נהיה 160. אוקיי? עכשיו, זה לא באמת שאתה יכול לבנות דירה וחצי, אבל זה כן יעזור בצעד הבא. אם אנחנו הולכים, והקבוצה שהולכת לבנות בניין וקבלן, אוקיי? לאחר שבחרנו קבלן ומתקדמים לשם, אז בעצם, כמו שיש בתמ"א 38 שכולם מכירים, שבעצם קבלן בא, לא לוקח כסף מאותם דיירים, אבל כן מקבל זכויות בנייה, נכון? ובונה עוד דירות, זה אותו דבר. הוא ייקח, אנחנו נשלם פחות על העלות בנייה,
כולנו כקבוצה, נשלם פחות על העלות בנייה, והוא יקבל את הדירות האלה. מה שנקרא קומבינציה. בדיוק. נכון. כן. בשפה המקצועית, אני אסביר את זה ככה. תקנה 4 לתמ"א 35, שבעצם קיבלה תוקף משפטי בשנת 2021, באה ומסבירה את זה שיש מצוקת דיור במדינת ישראל. והתקנה הזאת היא מסבירה שהוועדות המקומיות מחויבות להגדיל את זכויות הבנייה, זאת אומרת להגדיל את הקומות של המגורים, כי התהליך התכנוני במדינת ישראל, להשביח קרקע ממצב X למצב Y, הוא כל כך הרבה שנים, שאין מה לעשות, הוא לא עומד בקצב הגידול או בקצב הגירושים של מדינת ישראל, או בקצב העלייה של מדינת ישראל, ולכן אנחנו כיזמים נשענים, קודם כל על התקנה הזאת, שהיא תמ"א 35, תקנה 4, שבעצם מגדילה וגורמת לנו לקבל רוח גבית על הגדלת הזכויות. כשאנחנו מתכננים, אז לירון בא ואמר שזה לא מספיק שאני קונה גם רק קרקע שהיא צהובה בוועדה המקומית, אלא צריך להסתכל על עוד שני פרמטרים. האם יש מספיק מסה, קבוצה מספיק גדולה, שאתה נכנס אליה? כי אם אתה קונה יחידה, אתה לא יכול לקדם שום דבר. אבל אם אתה בא כקבוצה של 200 או 300 או 400 רוכשים, שכולכם ביחד, בהסכם שיתוף אחד, אז הכוח שלך הוא לא אחד, הכוח שלך הוא 300, אתה אחד מ-300, אבל אתה בא עם 300 איש, שבעצם הוועדה בעצם נורא מקשיבה לך. היא רוצה שיהיו פה עוד 300 יחידות דיור. היא רוצה שאתה תהיה חלק מהקבוצה הזאת שבעצם מגדילה את הזכויות, היא רוצה היטלי השבחה, היא רוצה היטלי פיתוח, היא רוצה לראות איך אתה מקדם את הדבר הזה, והיא בעצם מבינה שאתה שחקן מרכזי. אבל אם אתה יחידה אחת או שתיים, אז זה לא שווה כלום. אגב, זאת הסיבה ללמה אנחנו מביאים משקיעים איתנו, כי אנחנו לא יכולים לקנות במזומן. מה זה מזומן? על קרקעות צהובות אתה לא יכול לקחת מימון כקבוצה. אתה יכול כבן אדם פרטי לקחת 100, 200, 300 אלף שקל הלוואה. אבל אתה לא יכול לקחת, אם אני קונה קרקע ב-35 מיליון שקל, כמו שעשינו אתמול, אני לא יכול... מזל טוב. תודה. זה נגמר ב1:50 בלילה. בלילה, כן. לא בצהריים. בצהריים. אז אתה לא יכול לקחת משכנתה, אוקיי? בגלל תיקון חוק המכר. אז אני צריך להכניס עוד שותפים איתי. אז אנחנו מחזיקים בעצמנו, ב-20-30% מהקרקעות האלה. זאת אומרת, אם קנינו נניח אתמול עסקה ב3.5 מיליון שקל, 10 מיליון שקל זה הון עצמי שלנו, ואת ה-25 מיליון שקל אנחנו מכניסים אנשים איתנו, בזכויות לדירות, איתנו. אם זה בנס ציונה במקרה הזה, או במקומות אחרים, במכמורת, בקריית אתא, בקריית ביאליק, בחדרה, באולגה, באבן יהודה וכן הלאה. אז א', אנחנו בעצמנו מחזיקים זכויות בקרקע, ב', אנחנו מקדמים את הקרקע הזאת, וג', אנחנו מכניסים אנשים איתנו, שזה, כמו שערן אמר, אם אנחנו מצליחים להגדיל את הספריות, אני לא מדלל את זה לטובת היזמים, לטובתי. זאת אומרת, אין אצלי משהו שכתוב, אז הזכויות הנוספות הולכות לחיים ברטוב יזמות נדל"ן בעם, לפרופרטי נדל"ן בעם, לוולנסיה, לקוף אלמוג יזמות נדל"ן. לא. אגב, רוב היזמים עושים את זה. אלא לכל אחד ואחד מאיתנו, ואם בסוף 100 מטר יספיק, כמו שערן אמר, וקנית 143 מטר, אז יש לך יחידה פסיק 4.3. ה-4.3 הזה, זכויות בקרקע, שוות עלות בנייה הרבה פחות גבוהה במשכנתה שתצטרך לקחת, כי אותם אתה נותן לקומבינציה לאותו קבלן ביצוע. האם הבנתם מה שאמרתי, או שאתם רוצים מכות רצח? לא, אנחנו לא רוצים מכות. זה שהייתם קרבים ואני לא, זה לא אומר שאני פחות חזק מכם, כי ערן היה קרבי חבל הזמן, והוא יושב פה לידי. יש לי... וגם ירדן הוא גבוה ויש לו זקן. נכון. קודם כל, אנחנו בצד של הזקנים פה, אבל אני אשמח לשאול שאלה שאולי קצת תקשה. בסוף, כמו שהצגתם פה, אם אנחנו באמת עושים את התהליך נכון, נשמע שכאילו חסר לי הסיכון. לא, יש סיכונים. איפה הבעיות? איפה הסיכונים? מה מי שעכשיו נכנס איתכם לעסקה כזאת, מה הוא צריך לקחת בחשבון שיכול לקרות? נפת את המיקרופון, אז אתה רוצה לענות או ש... אני אתחיל, אתה תמשיך, אני בטוח, אבל אני אתחיל. אוקיי. אז אני אגיד סיכונים. סיכון עיקרי, ואני לא יודע אם לקרוא לו סיכון, זה אנחנו נחליט ביחד, ננהל על זה דיון. בדיוק, זה דיון שתמיד אנחנו מנהלים גם בינינו, כי הסיכון העיקרי הוא זמן, אוקיי? זאת אומרת, אני לא יכול להתחייב באופן מלא לכמה זמן זה ייקח. כמובן שאני לא לוקח את הירוקות, אז אני יודע שזה לא יהיה 80 שנה או 20 שנה. זאת אומרת, אני יכול, שאני אומר 5 שנים ויקח לי 6 שנים, אז לקח 6 שנים. אבל ב6 שנים האלה אנחנו בואו נבין שכנראה שעשינו מהלכים כדי להגדיל את הצפיפות, מה שדיברנו עליהם קודם, וכולם ירוויחו מזה. אוקיי? אני רואה בכל הסיפור הזה, זה הסיכון, אם נקרא לזה סיכון בכלל, היחידי שיש. כי הקרקע לא תחזור אחורה. מה טווחי הזמנים הממוצעים שבדרך כלל לוקחים
תהליכים, ואגב, אולי כאילו, כשאני אומר לוקחים תהליכים, אני גם לא בטוח למה אני מתכוון. אז אולי תגדירו לי מה שלב ההתחלה ומה שלב הסיום. אז... אתה רוצה אתה? אני אתחיל, אני בסוף לראות. אני רוצה שיהיה לנו ככה דיון קבוצתי, לא נעים לי שאני מדבר כל הזמן, אני אלך תכף. אנחנו רגילים לזה, אבל. אז השלב ההתחלתי זה, כמו שאמרנו, אנחנו נכנסים לקרקע ברגע שהיא צהובה בוועדה המקומית, וזה מבחינתנו השלב ההתחלתי שבו אנחנו לוקחים קרקע ומתחילים לקדם אותה. השלב הסופי, שהיא מקבלת היתר, נכון? כן. אנחנו לא נרצה לקנות קרקע שמקבלת היתר, כי הפסדנו את כל הרווח של הקרקע עצמה, זאת אומרת, של הקידום של הקרקע. והאם גם אחר כך מחכים לבנייה עצמה? או רק לקבלת היתר ואז מוכרים? שמה הוא הרווח, אוקיי, אם הרווחנו בהשבחה של הקרקע, בבנייה עצמה, הרווח הוא הרווח היזמי של הבנייה. אוקיי, שמה, זה עוד נדבך שבו אנחנו מרוויחים כסף. הרווח הנוסף הוא גם רווח של מיסים. תראו, לירון... דיברנו על זה מקודם שהתחלנו. רגע, אבל יש אז תשובה לזמן הממוצע? כן, אז בגדול, אם אנחנו באמת הולכים לפי ההוראות וקונים קרקע שעכשיו עברה את האישור ועדה מקומית, קיבלה את הסטמפה, ובהנחה שיש קבוצה יזמית ככה גדולה, כמונו, עם הרבה מסה שיכולה... שמצאה הרבה מוכרים, כי היום קשה מאוד למצוא מוכרים. יהודי לא אוהב למכור, אם הקרקע שלו טובה, שתבינו. זה הבעיה העיקרית היום, זה למצוא את הסחורה. בהנחה שיש יזם, באמת, שמקדם את זה יזם גדול עם מספיק יחידות, אז התהליך הזה אמור לקחת באזור 8 שנים. האם זה יכול להיות 9? התשובה היא כן. האם זה יכול להיות לקחת 10 שנים? התשובה היא כן. אנחנו חיים במדינת ישראל. האם זה יכול לקחת 20 שנה? 20 שנה לא, אנחנו לא בכיוון הזה. קרה מקרה אחד שקרה, והקרקע בסוף הייתה פי 10 יותר מהמחיר שלה, בעוד השרון, מי שמכיר. צריך להבין שקרקע, שכבר עוברת את השלב הזה של אישור בוועדה המקומית, זה מתקשר אליי מישהו שאתה שלחת, לא משנה. קרקע שכבר עוברת אישור של הוועדה המקומית, זה אומר, תבינו, במדינת ישראל הכל הולך, אתם יודעים, כיבוי שריפות. זה אומר שהוועדה הארצית החליטה, והוועדה המחוזית החליטה, והוועדה המקומית החליטה שאין ברירה, חייבים עכשיו לבנות שכונה בדיוק במיקום הזה, להרחיב את העיר ולוותר בעצם על השטח הירוק הזה שעוד נשאר פה. עד שזה קורה, הקרקע צריכה להיות סופר מבוקשת, זאת אומרת, הביקוש צריך להיות סופר גדול, בגלל שיש כל מיני נתונים שלוקחים מהלמ"ס, נגיד, על זה שיש מלא זוגות צעירים שצריכים פה דירה, שיש מלא עולים חדשים שצריכים פה עכשיו דירה, חייבים לבנות את השכונה החדשה הזאת, אין ברירה. ברגע עכשיו שנגיד זה יתעכב, ונגיד במקום 8 שנים זה לקח 16 או 20 שנה, צריך להבין, הביקוש עדיין שם. הזוגות הצעירים האלה עדיין צריכים דירה. כולם הם עדיין מתחתנים, עדיין עולים לארץ, עדיין מתגרשים אחרי זה, גם גירושים. זה גורם לצורך לעוד דירה נוספת. וברגע שההיצע לא מגיע, בגלל תקיעות כזאת או אחרת, זה לא משנה מה, בירוקרטיה, התנגדויות, ראש העיר, לא מלחמה שעכשיו הוועדות לא עובדות עכשיו, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל עד 1 ליוני, אין ועדות שמתעסקות בדיני תכנון ובנייה במדינת ישראל בקידום הטבעות. למה? כי יש הוראת שעה עכשיו לבתים פרטיים שאין להם ממ"דים, להוציא ממ"ד בתהליך מזורז. חבר'ה, מה שקורה בגלל כל פעם זה איזושהי סיבה אחרת, לתקוע פה בעצם את התכנון, להתעכב, כל הסיבות שציינו, זה לא משנה מה. כל הדברים האלה בסופו של דבר גורמים לעליית מחירי הדיור פה. בסופו של דבר זה ביקוש גבוה, היצע נמוך או היצע שנפגע, לא משנה מאיזה סיבה, וזה הכלל הראשון בכלכלה שגורם לעליית מחירים. אני, בתור משקיע, רוצה להיות בעל הקרקע, כשכל איזושהי קטסטרופה שכזאת קורית. כי בסופו של דבר עליית המחירים, בסופו של דבר מחלחלת לקרקע. למה היא באמת מחלחלת לקרקע, ולא דווקא, הרי אז אתה יכול לבוא ולהגיד, אוקיי, אז בואו נקנה דירות. אז הוא שאל מה הסיכונים. אז וראיתי שהוא גם אומר ליער, הם לא ענו על הסיכונים. נכון. עזוב, הם חרטטים. זה כמו ברעיון עבודה, אני פרפקציוניסטי. כן, כן. אז הסיכון הבאמת הגדול, כי אנחנו מוציאים מוץ מן התבן. אנחנו על כל איזה 20, 30, 40, אני לא יודע כמה עסקאות שאנחנו בודקים,
אנחנו עושים עסקה אחת. בעסקה אחת יש תטל, עזוב, אין לי כוח להיכנס להסביר לכם מה זה תטל. ויש בעסקה אחרת הפקעות כאלה ואחרות על התוכנית המקומית. ובעסקה אחרת יש מס שבח הרבה יותר גבוה, ואז אני לא יכול לקנות. ועסקה אחרת מצאתי אחלה עסקה, אבל המחיר מאוד גבוה. כבר אחר הוא רוצה את המחיר של מה יקרה עוד 5 שנים. ועסקה אחרת, אוקיי, אז מצאתי 2 דונם, אבל זה לא מספיק. אני צריך להיות קבוצה, לפחות לתוכנית בניין ארכיטקטוני אחד, אז אני צריך למצוא עוד בוחר. ואז המאתרי הקרקעות שלנו מחפשים גם את כל הזה, ומתברר שזה בן דוד שלו בכלל, והוא לא מדברים. כי הסבא ההוא הוריש לו קצת יותר קיצור, סלטה מטבוחה, שקשה מאוד למצוא את הקרקעות האמיתיות. אגב, ההתמחות שלנו היום היא לא רק למצוא קרקעות של הוועדה המקומית, אלא קרקעות בשלבים יותר מתקדמים, ואז יש לך הרבה פחות סיכון. אוקיי? עוד סיכון. זה מה יהיה בסוף גודל היטל ההשבחה? אם היטל ההשבחה יהיה מטורף, ואני לא יודע איך לעשות התנגדויות על גובה היטל השבחה, השותף שלי קובי אלמוג שם, תודה לבורא עולם בחסד עליון, אדם ענק, שיודע לעשות התמודדויות מאוד מאוד קשות ולהביא היקשים. איך בעיר הזאת יעשו היטל השבחה כזה פחות גבוה, ואיך בעיר הזאת היה היטל השבחה כזה, ואיך המנהל על קרקע שלו בשכונה ליד נתן היטל השבחה כזה. הרי ברגע שיש לי גם סימני שאלה... אתם יודעים לנהל את המשא ומתן הזה. בדיוק. הרי מה, כמו בתאילנד עם מחשבון. אנחנו הרי מייצגים. מה זה עורכי דין בסוף? אנחנו מייצגים את בעלי הזכויות שנמצאים איתנו. הרי אנחנו רכשנו את הקרקע, מכניסים עוד אנשים, ואנחנו מייצגים את כל הקרקע הזאת למצב הכי טוב. כל עורך דין יכול לייצג? לא. עכשיו תכף נסביר על זה. אגב, אני רק רוצה שתבינו דבר אחד מאוד פשוט. זה שיש לי גם חוסר ודאות, זה גם לטובתי, כי אחרת המוכרים לא היו מוכרים לי. למה המוכרים בכלל מוכרים לי? כי הם לא יודעים באמת מה יכול לקרות עם הקרקע שלהם. מה אני יכול לעשות? עכשיו, למה אני לא אוהב להגיד את זה? כי לפעמים כל מיני מוכרים שומעים את הפודקאסט הזה שלי, ואז נשארים עם הסחורה. ונגמר לנו. זה, אולי סבא שלי ישמע את זה מהקבר, והחליט לא למכור לך. לא לפרסם, חבר'ה, לא לפרסם. הצעירים שכבר הם יורשים את הקרקעות של הסבא. אתה מבין? ואז כל אחד נהיה מבין גדול. עכשיו, תשמע, אבל אני אגיד לך גם בזה למה אני לא פוחד. כי גם אם הסבא שלכם החזיק דונם, אתה לא יכול לעשות שום דבר עם הדונם הזה, אתה תצטרך להתחבר. ובסוף אתה תבוא, או שתרצה למכור לי, או שתרצה להיכנס להסכם שיתוף שלי. ככה או ככה אני אייצג אותך. או אם אתה בעל הזכויות, או אם אני. זה לא אני, זה עוד אחרים שיודעים לעשות את זה. לא כל התורה נמצאת אצלנו, אנחנו לא היחידים שיודעים לעשות את העבודה נהדר, יש טובים כמונו, טובים מאיתנו, ואנחנו בסך הכל משתדלים לעשות את העבודה כמיטב יכולתנו. וכאן אנחנו חוזרים שוב פעם לשאלה הראשונה, אחד שאתה שאלת אותי איזה שאלות אני צריך לשאול, או מה הסיכונים, אז אנחנו שוב פעם חוזרים. מי מקדם את זה? זאת אומרת, החברה שהתקשרה, אוקיי, מי מקדם את הנציגות התכנונית? בדיוק, מי הנציגות התכנונית שמקדמת לי את זה? כן, אני תמיד אומר שעלייה בערך שווה השינוי. ואם אין שינוי, אז יופי, אתה קונה קרקע חקלאית, והיא נשארת או קרקע צהובה, והיא נשארת קרקע צהובה, אז שום דבר לא השתנה. בלי עליית שווי ערך אמיתי, כמו שלירון אמר, שהקרקע, אנחנו מרוויחים עליה מ-X ל-Y, שהיום היא זמינה לבנייה באמת, עם מקסימום זכויות, עם מינימום בלטמים, ועם מינימום גובה היטל השבחה והיטל פיתוח, אין עליית שווי ערך אמיתי. ההתמחות שלנו היא לאתר את ההשקעות הנכונות, אם להביא גיוס גדול של משקיעים ביחד איתנו על אותה קרקע, אנחנו קונים כל הזמן עוד ועוד באותם מתחמים, עושים עוד יותר סחורה. אגב, הנה אני אגיד לך עוד משהו שאני ולירון דיברנו עליו ממש לפני איזה שבוע. כשאנשים נכנסים אלינו בתחילת הדרך, גם אם עדיין אין שינוי סטטוטורי משפטי על הקרקע, הם בדרך כלל ישלמו פחות. למה? כי ההסכם שיתוף שלנו הוא פחות גדול. יש לי עדיין פחות כוח של מסה, המסה היא מסה קריטית. כי כשאני גדול הרבה יותר, אני לא רק יכול לקבל איפויי כוח תכנוניים יותר גדולים בוועדות, אלא, וזה הטריק הגדול, אני נהיה שחקן משמעותי שקובע את המחירים. אני רוצה שתבין דבר אחד. אתם מתעסקים הרי בדירות, ליווי משקיעים לדירות יד ראשונה, שזה מדהים וזה נפלא, וזה משהו שעשיתי אותו הרבה שנים, לפני 15-20 שנה. כשאתה היום מחזיק קבוצה של משקיעים, מחזיקה 5 דירות בשכונה, בגבעה הצרפתית, איפה שאני גר, מה היכולת ההשפעה שלך להשפיע על המחירים או על הסחירויות? כלום. אבל כשאני הבאתי מעל 150 רוכשים בגבעה הצרפתית, אגב, חלק גדול מהם זה חרדים, אנחנו נהיינו שחקנים. כי אם אף אחד מה-150 דירות האלה לא יזכיר פחות מ-6,000 שקל, דירת 3 חדרים האפנה בסחירות, וזה יהיה החלטה, אז גם אם נפסיד חודש, כולנו, שהדירות יהיו ריקות, או חודשיים, בסדר? אז בסוף המחיר יעלה, אם לא ל-6,000, מ-4,000, ל-5,400, ל-5,600, כי בסוף אנחנו מחליטים. אם אף אחד מאיתנו לא ימכור את הדירות האלה, והם כבר הוזכרו, אני כבר לא אמחיר על הצוואר,
ופחות מ2,200,000, השלושה חדרים המאפנות האלה ברחוב בר כוכבא, אצל ההגנה, whatever, אני בסוף גורם לתהליך מזורז של עליית המחירים, כי כשיש ביקוש גדול יותר מאין היצע בכלל, אני גורם לעליית מחירים. עכשיו, זה קורה רק כשיש לך מסה קריטית. אוקיי, עכשיו, כשאני מחזיק הרבה מאוד עתודות קרקע בשכונה מסוימת, וכמוני עוד חברות יזמיות גדולות אחרות, והמשקיעים שלי מאחוריי לא לוחצים עליי, נו, מה קורה עם הקרקע? אמרת 5 שנים, זה 6 שנים כבר. אלא הם נותנים לי אורך נשימה, מה שנקרא, גם להגדיל את הזכויות, גם להוריד את ההפקעות, גם לקדם את הקרקע, גם מבחינת היטלי השבחה, היטלי פיתוח. להגדיל את המסה תוך כדי. ולהגדיל את המסה עוד יותר, בסוף מי קובע את המחירים בשכונה הזאת? אני. כי אם אני מחזיק 1,000 יחידות במתחם מסוים, היום בחדרה, מתוך 2,000 יחידות, אני קובע שהדירות פה לא יהיו פחות מ-2.8, 2.9 מיליון, כשהן שוות היום 2.4, 2.5. האם זה חייב להגיע ל-2.9, 3? לא בטוח, אבל אני בטוח יגיע לעוד 100, 200, 300 אלף שקל יותר. וזה למה היזמים או בעלי הקרקע קובעים את המחירים של הנדל"ן במדינת ישראל הרבה יותר מאלה שאין להם נדל"ן. כן. בוא ניתן דוגמה, רגע, זה לא שחיים לירון, אני חייב לעצור אותנו, אנחנו בפרק הכי ארוך שהיה לנו אי פעם בפודקאסט, כי היה כיף, באמת אנחנו יכולים להמשיך פה עוד שעתיים, אני מרגיש שאין מעצורים. אז אני בכל זאת אשאל אתכם את השאלה שאנחנו תמיד שואלים, כל אורח שמגיע, וזה, איפה הכסף שלכם, איפה אתם מושקעים, איפה כל אחד מכם בשתי משפטים ככה, איפה כל אחד שם את הכסף שלו, רק מתוך ישראלים, אנחנו רוצים לשמוע. יאללה. טוב, אז הכסף שלי פה, איפה שדיברנו. אמרתי, אני רוצה להיות במקום הזה, שאני יודע שיש לי ביקוש מטורף, אין היצע, אני רוצה להחזיק בקצת היצע שיש, שהוא יהיה אצלי. גם בגלל שאם יש עיכוב, הערך עולה, וגם התוכנית נהיית כבר פחות רלוונטית, ואז מגדילים צפיפות, ואני מרוויח יותר. אז אני באמת מושקע בקרקעות, יש לי 7 קרקעות, יש לי גם דירה ראשונה שקניתי לפני 2 כל השאר קרקעות שהן זכויות לדירה. שבסוף הם הגיעו לקרקעות, אנחנו בונים. עוד כמה שנים הם יהיו דירות, כל דירה כזאת היא דירה חדשה, בשכונה חדשה, על כל המשתמע מכך. דירות 5 חדרים. כל דירה היא דירת 5 חדרים, עם ממ"ד, עם חנייה, עם כל מה שצריך. אוכלוסייה טובה. מרפסת, את זה לא אמרת, אמציה. היום לא בונים בלי מרפסות, אנחנו בטח לא, בשכונות החדשות. כל שכונה חדשה תיבנה ככה עם הפארק ועם המרכז המסחרי, וכן הלאה. בגלל שעשיתי כבר הצהרות הון, אז אני יכול להגיד, אבל אני איש מאוד מאוד פשוט, אז אני לא רוצה זה, אבל בוא נאמר שהיום החברה שלנו, ביחד עם המשקיעים, מחזיקה נדל"ן בכ-600 מיליון שקל, לפחות 10% זה שלי, אז בוא נאמר, אני מעריך את המספרים האלה בקרקעות, הגעתי לדירות מהקרקעות האלה שאנחנו המשכנו לבנייה, אנשים גם המשקיעים שלנו גם רואים, הולכים מבקרים בבניינים שבנינו ורואים את התוצאות, כמובן שיש לי גם דירות מהעבר, אבל אני אגיד משהו ככה יותר, אני בן 41, אני רכשתי הרבה דירות כשהייתי צעיר, ומכרתי חלק גדול מאוד מהן, כדי לקנות את המגרשים הטובים האלה, שהניבו לי פי כמה וכמה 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 הרבה יותר כסף מאשר הדירות האלה. כי גם כשהדירות המשיכו לעלות, גם הקרקע עושה עליית שווי ערך, אבל היא כמובן שגם נצמדת לעליית המחירים. זאת אומרת, ככל שאני עושה גם עליית שווי ערך וגם המחירים עולים ועליית שווי ערך עולה. אני רק רוצה להזכיר שמי שקונה קרקע איתכם, או בלעדיכם לא משנה מה, הוא גם צריך לזכור שאחר כך הוא צריך לשלם על עלויות הבנייה. זאת אומרת, זה שאתה משלם... זה הלוואות מהבנקים. ברור, אבל הרבה פעמים אנשים אומרים, קניתי ב-400,000 שקל, יש לי זכות לדירה. זה זכות לדירה, עכשיו צריך לבנות אותה, אז אני מזכיר את זה למאזינים. הקרקע היא רק שליש מערך הדירה. יש את הבנייה ויש את המיסים. אגב, במקרה הזה אנחנו מרוויחים הרבה מאוד מס. עורך דין ערן רוז הוא גם מומחה למיסוי, אז הוא יסביר לכם למה עדיף לקנות את הקרקעות האלה, אבל אתם שאלתם אותו כמה הוא שווה בכסף, אז אני לא נכנס. טוב, אז אני פחות אוהב לדבר על זה, אבל אנחנו כבר פה. אני התחלתי בדירות, וכן, קניתי דירות פינוי-בינוי, מספר דירות, ושהבנתי את היתרון בקרקעות, ואת ההתעסקות מול דירות ישנות, שהן פינוי-בינוי, ועד שזה קורה, וגם זה, אנשים חושבים שהם קונים דירת פינוי-בינוי, והנה מחר קורה הפינוי-בינוי.
פינוי-בינוי לוקח גם 10 ו-15 שנים בקלות. זאת אומרת, עד שיש לנו הסכמות של כולם, חתימות, ואנחנו מתקדמים, וקבלן וכן הלאה, ויזם. משרד עורכי דין שמייצג דיירים. חד משמעית, זה לוקח זמן. ושאני הבנתי את היתרון בקרקע, שאני משקיע, ויודע לקדם אותה, זאת אומרת, אני נמצא עם קבוצה שיודעים לקדם אותה. ואין את ההתעסקות עם הדייר. ואין את ההתעסקות עם הדייר ועם האמבטיה ועם הנזילה, כי הדירה ישנה בפינוי-בינוי. אז עשיתי מעבר וקניתי גם קרקעות. לגבי המיסוי, בוא נדבר, אנחנו דיברנו בהתחלה על דירה שנייה ואיך זה עובד, אז יש לנו דירה שנייה, אז אנחנו משלמים באמת 8% היום, כל דירה שנייה. על הקרקע, כשאנחנו קונים קרקע, לא משנה אם זה ראשונה, שנייה או שלישית, אנחנו משלמים 6%. אוקיי, 6% מערך הקרקע. אם אני קניתי את הקרקע ב-320,000 שקל, אז אני משלם בערך 19,000 שקל מס רכישה, ושם זה נגמר. אוקיי? גם אם הגעתי בסוף לדירה ששווה 3 מיליון. בעוד שאם הייתי קונה היום את הדירה הזאת, הייתי צריך לשלם 240,000 שקל מס רכישה. אתם מבינים? עכשיו, אני גם בא עם הון עצמי. יש פה חיסכון נורא גדול. אני גם בא עם הון עצמי מאוד נמוך. זאת אומרת, בשביל לקנות את אותה הדירה היום ב3 מיליון שקל, אני צריך לבוא עם 1,700,000 הון עצמי. למה? כי 1.5 מיליון הבנק נותן לי, אבל יש לי גם 200,000 שקל בערך מס רכישה. את זה אני לא אקבל כסף מהבנק. אז איך אני מגיע לדירות החדשות והטובות האלה? זה עוד לפני 5% תיקח את הכל, קח גם את המתווך, עורך דין וכן הלאה. כן. טוב, חברים. אני רק רוצה להגיד דבר אחד ואחרון. יאללה, תן לנו הקהילה שלכם היא קהילה מקסימה, ואתם עושים עבודת קודש, ואני רוצה להסביר למה. אתם בעצם מנגישים את מה שאנחנו נורא מנסים לעשות לחברים שלנו, לחברים של החברים שלנו, למשפחות שלנו, לקהילה שלנו, שזה בעצם לתת את האפשרות לחבר'ה הצעירים, או לחבר'ה שאין להם הרבה כסף, להגיע לדירות, גם אם אין להם הרבה כסף, אבל הם יותר עשירים בזמן. הדבר הזה הוא לא קורה ביום. חלק מהפרויקטים שלנו, דירות יהיו שם עוד 12-13 שנה, רק עם מפתח, עם תופס 4, הוא מומחה בלהוציא תפסי 4, זה המקצוע שלו, והוא הולך לעשות הרבה כאלה בחברה שלנו, כי יש לנו אלפי יחידות דיור עתידות לבנות. סוף סוף בכובע של יזם ולא בכובע של פועל. עם קסדה, למרות שגם אז אתה תהיה עם קסדה בבניינים כשאתה תלך לבקר, ואתה תלך לבקר פעם אין בשבועיים, בעיה. פעם בחודש, ואתה לא תבקר כל יום את עצמך. קסדה שלי לא תהיה מלאה בבטון. כן. זה כיף נורא להיות, אגב, בצד הזה שהיה פעם מתעסק באלומיניום ובבטון ובדיפונים מתור יזם ולא בתור הפועל, כי הכסף הוא אחר לגמרי. אבל החבר'ה, הקהילה שלכם, וזה מה שאני רוצה לומר, היא קהילה שצורכת ידע על מנת להגיע עם כלים משמעותיים לחופש כלכלי, או לעצמאות כלכלית, שברובה מבוססת נדל"ן. עכשיו, הדרך הזאת היא מעט כסף. להגיע להרבה כסף, וגם אם זה לוקח הרבה מאוד שנים, היום היא קריטית בנושא של קרקעות, כי אין בדרך הזאת של אנשים שהם לא מיליונרים, לא יכולים להגיע לדירה חמישית, שישית, שביעית, שמינית, תשיעית, וגם אם ימצאו את הדירות האלה, סליחה שאני אומר, זה הדירות השבורות. והדירות השבורות באזורים השבורים, סליחה מטובכם, לא יעברו התחדשות עירונית, כי הערך קרקע שם הוא נמוך. זאת אומרת, רוב הפרויקטים בבאר שבע של הדירות הזולות, או בדימונה, או במקומות אחרים, לא יעברו התחדשות עירונית, אם היזם אין לו, מה שנקרא, את האינסנטיב, שאותם דירות ימכרו יקר, כי הרי העלות של הבנייה ברעננה, ששם שווה לעשות התחדשות עירונית, או בהרצליה, או ברמת גן, או אני לא יודע מה, היא לא כמו אותה אינסנטיב בדירות השבורות, סליחה שאני אומר, בקריית אתא, קריית ביאליק, המקומות הלא טובים, אני לא מדבר על זה. אנחנו לא נעלבים בשם הדירות. או ברמלה, תסלחו לי. עכשיו, למה אני אומר את זה? כי אתם עושים עבודת קודש. אתם, א', משתדלים למזער את הסיכונים בעסקאות לא טובות, כמו ששאלתם אותנו איך אני יודע לזהות מה לזהות ואיך לא לקנות מה לא לקנות. ודבר נוסף הוא איך אני מאפשר לאותם אנשים שהם עדיין ללא הרבה הון עצמי, להגדיל את ההון שלהם, גם אם זה אומר שזה ייקח 5, 6, 7, 15 שנה. לגמרי. ולכן אתם עושים עבודת קודש. כן. אני רוצה גם דבר אחרון, אנחנו דיברנו על ממש האחרון, על הסיכונים, וכדי להראות לכם כמה הביטחון שלנו, אחד, זה אנחנו נכנסים לכל עסקה. 2, אנחנו מביאים את כל החברים שלנו. עכשיו, אתה צריך מאוד לישון טוב בלילה, אם הכנסת את כל החברים שלך, ואתה לא בטוח בזה. לא רק חברים, גם משפחה. אז הכתפיים שלך הן רחבות מאוד, והוא לוקח הכל על עצמו. לא רק עליי, על ירון, על קובי, על דודי. כולם, אבל בגדול, הדבר הראשון שאנחנו עושים, זה מביאים את כל החברים שלנו פנימה. כל מי שאני יכול לעזור לו, ואני בכוונה אומר לעזור, אני עושה להם טובה מבחינתי. אני ממש מרגיש שאני מרים אותם צעד קדימה, ואני נותן להם אפשרות שלא תהיה להם אם יתחילו עם דירות. תראו משהו נורא יפה. הבן אדם הזה, יש לו אלפי לקוחות, לפחות 2,000, 3,000 לקוחות, עד שהוא לא ירוויח בעצמו
כל כך הרבה, ועד שהוא לא ראה כל כך הרבה חברים שהרוויחו, ועד שהוא לא קיבל את הביטחון הכי גדול בעולם, הוא עשה רק לעצמו, אבל הוא לא הביא אחרים. אתם מבינים? עכשיו, הסיפור הזה, לצערי, ובזה אנחנו נסיים, למרות שנראה לי שיש לך גם משהו מילה... רק להוסיף שגם אני כמו ערן, אני 3 שנים ישבתי במחתרת ככה, אחרי ההשקעה הראשונה, ולא דיברתי עם אף אחד כלום. אחרי זה, כשראיתי שהרווחתי, אז התחלתי, קיבלתי את הביטחון, בעצם להכניס את החברים ואת המשפחה ואת החברים של החברים. זה הדבר הכי קרוב שיש לך, שאתה רוצה... זה מה שרציתי להגיד. אתה נותן שם פוש, אתה נותן להם פוש מאוד רציני. בדיוק. אני רוצה להגיד דבר אחד. תראו, נדל"ן זה לא כסף. בנדל"ן יש לזמן ערך מאוד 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 גדול. לצערי הרב, נועם, שהוא בן 28, נכון? 27? הוא בנקודה הרבה פחות טובה, מיהב, שהוא בן 35. כלומר, אם אמא ואבא של יהב ושלך נתנו ליהב 300,000 שקל, צא לדרך בגיל 25, 6, 7, שחסכו לו כל החיים, ונותנים לך את אותם 300,000 שקל, הסיכוי שלך להגיע לחופש כלכלי הוא הרבה פחות גבוה משלו, כי המחירים טסו. ו300,000 שקל שלך לא שווים כמו 300,000 שקל שלו, ויש ביניכם רק 7 שנים פער. איזה כיף לשמוע. אני מתנצל. אבל, איפה הבשורה הטובה? הבשורה הטובה היא שמי שיש לו תעוזה, ומי שיש לו אומץ, ואוטודידקטיות ללמוד, כי לצערי הרב לא מלמדים את זה, בבתי ספר או באוניברסיטה או אני לא יודע מה. אוקיי, בעצם מה שהמציאות העכשווית גרמה לחבר'ה הצעירים יותר, כן? זה לדעת איך לייצר כסף או איך לעשות כסף מאומץ יותר גדול. מקרקע ולא מ4 קירות שאני קונה ואני רואה, אוקיי? לצורך העניין, או מיזמויות אחרות. ובעצם במקום הזה, אנחנו משתדלים באמת, גם במה שאני עושה בחיים, כן? לתת, אני משמש כלומר כדוגמה, או ערן כדוגמה, או לירון כדוגמה, אנחנו באמת שמים את הכסף שלנו, עושים את המהלכים האלה, ואנשים באים ועושים את הדבר הזה אחרינו. אין לחבר'ה הצעירים, סליחה, שאני אומר, שום דרך היום, אם יש לכם את ה-200, 300, 400 אלף שקל, אני לא מדבר אם אתם באים ממשפחות מאוד מאוד עשירות, להגיע לחופש הכלכלי, סליחה, מדירות. נגמר הסיפור הזה. ולמכור את זה לאנשים, למרות שזה עשיתם 48 פודקאסטים שאפשר להגיע לחופש כלכלי מדירות רגילות וזה, זה היה נכון. הזיזו את הגבינה מיסויית, הזיזו את הגבינה מבחינת הריביות של המשכנתאות, הזיזו את הגבינה מבחינת מחירי הדירות, וללא עליית שווי ערך אמיתי, או על ידי התחדשות עירונית אמיתית שתהיה באותה דירה, ואתה קונה את הדירה לא במחיר שכבר המוכר יודע שכבר תיק כבר עוד חתום, ואז הדירה שלו הוא לא מוכר אותה ב1,200,000, אלא 1,900,000, תכף אתה תקבל דירה יותר יקרה. אז הוא זה. אלא מבלי באמת עליית שווי ערך משמעותי ביזמות, קרקע, או דירה ששווה הרבה יותר כי תוספת בנייה, או אני לא יודע מה, משרדים, whatever, אין באמת דרך להגיע לדבר הזה. אז מה שאני בא להגיד, זה שאנחנו באמת שמחים להיות כאן ולשתף את הנושא הזה, ולתת מזור או אור באיך אנשים כמו נועם, כי אתה כבר מבוסס, ואתה לא מוכן לתת לו שקל ממה שהרווחת. למה? להפך. ככה, כי אתה שומר לעצמך גם, אפילו כוסות. כל דירה אנחנו נכנסים שותפים, אין אצלנו. כן, ואתה כל פעם אומר איך הכנסתי אותו. פרק קודם, תאזינו לפרק קודם. איך הוא גם קיבל את היופי יותר, וגם קיבל את זה. הרי אתה רק מלכלך עליו כשאנחנו לא ביחד. כל אחד והיתרונות שלו. אז סתם, אתם מלח הארץ, וזאת זכות גדולה שלנו להיות כאן, אבל הבשורה היא זאת שיש את הדרך הזה. איפה הבשורה הרעה, לירון? שמה יקרה עוד 5-6 שנים בעיניך? לא יהיה. מי שלא עשה, לא יוכל כבר לעשות. כמו שה-300,000 לפני 7 שנים קנו יותר מאשר ה-300,000 עכשיו, עוד כמה שנים, ה-300,000 הבאים. תהיה קרקעות שתוכלו לקנות ב-300,000 אמיתיות. כבר לא אפשר לעשות כלום עם זה. חברים, זאת הבעיה. אנחנו חייבים לסיים. טוב, אז אנחנו נמשיך את הפודקאסט. הייתי נשאר פה ככה עד הלילה, אבל באמת תענוג לארח אתכם פה. לקח הרבה זמן עד שהצלחנו לתאם את זה, ואני שמח שגם הגעתם בכל הפורום. כל כך עסוקים. לא, לא משחצנות. רק בשורות טובות, רק בשורות טובות. אפילו היום התקשרת אליה, אמרת לך, אין לי זמן, אני ככה חי, אני לא יודע כמה וואטסאפים עכשיו יש לי. אז באמת תודה שהגעתם, תודה ששפכתם אור, כמו שאמרת, ואם נהניתם, דרגו את הפודקאסט גבוה, שתפו את הפודקאסט הזה עם חברים שמתלבטים בנושא, שתפו את הידע, ותודה שהזנתם לנו. וכמובן, אנחנו כאן בשביל לענות לכל שאלה, לכל הצופים הנפלאים שלכם. נשים קישור. תודה רבה לכם, קבוצת פרופרטים. נועם יקר, תודה רבה לכם. תודה רבה, היה מאוד כיף. תודה יהב יקר ואהוב. לא אמרנו לך תודה.